דמיינו שאתם מטיילים ביער קסום ושופע, ולכל מקום אליו אתם מושיטים את היד, יש מה לקטוף. יער מאכל הוא מערכת אקולוגית בת קיימה, שמניבה שפע של מזון איכותי בכל ימות השנה. ככל שחולפות השנים, התחזוקה יורדת והיבול עולה. זהו אתר המחקר שלנו. כשהגענו לכאן, לא היה פה כלום. ולאחר 4 שנים, מדהים לראות את השינוי. מאות זנים של פירות, ירקות, עשבי תבלין ומזונות על, צומחים יחדיו בסינרגיה. באמצעות תכנון מתקדם וטכנולוגיה אקולוגית ייחודית, אנחנו יודעים לזרז תהליכי צמיחה טבעיים ולגדל במהירות יער מאכל. כולנו צריכים מקום מפלט, שבו אפשר לנשום, להירגע, להיות. יער המאכל מעניק טבע פרטי, מרחב שהייה מופלא ומלא חיים. יער מאכל זה פשוט גן עדן.